ערב טוב לכם, ברוכים הבאים אל מוקדמות ליגת האלופות, הסיבוב השני, בטי רספול, שריף, מארחת את מכבי חיפה. לובנור, הולך לאחור, שולח את הכדור עכשיו ומשתף בהתקפה הזו את זורורי, ששוב יכול לשחרר ביתה, עושה את זה טוב! לא רע בכלל, הכדור לא מדויק, אבל זה ניסיון שני כבר. כדור, זה מגיע טוב, וזה ימשיך טוב, זה ממשיך עם העדיפה של קובל, חזיזה, ניסיון ראשון אמיתי במשחק הזה. עכשיו אדמי יכול לשחרר ביתה, מעדיף את זורורי, שמוצא את טלל, טלל, מבקיע, 1-0 של שריף טיראספול, בהתקפה פנטסטית מבחינת המארחת, וטלל עושה את זה קל, קל מדי. באמת קל מדי התקפה הזאת הייתה, היה איזה דלילות במרכז המגרש, היה יותר מדי בשחקנים של שריף שמקבלים את הכדור. סונגן, גוני נאור, משאיר כדור טוב, מוחמד, וזה פיירו, איזה סיבוב, אבל איזו עדיפה של קובל! עדיפת כדוריד של קובל מונע שער שוויון מפיירו, שעשה הכל נכון. הנה שרי בועט! קובל גם הפעם. ובינתיים בתוך הרחבה חזיזה על הדשא. דיה סבא, כדור חופשי לעומק. פיירו מנסה להגיע. גם מצליח להגיע, לא מעבר. צריך שער אחד להעביר את ההכרעה אחרי תיקו כאן. אל המשחק בסמי עופר בעוד שבוע. עכשיו קורנו, מקפיץ כדור. זה מורחק אל שרי. ושרי בועט! ועדיפה, פליטה של קובל, איש המשחק עד עכשיו. שון גולדברג, דקה האחרונה מתחילה לפני התוספת עכשיו. הכדור של מוחמד, אל גולדברג, צריך לסנק פחות לרוחב ויותר על התכלס, אין זמן. הכדור של גולדברג, וגולדברג הולך אל רפאלו, ליאור רפאלו, באחד על אחד, עובר טוב על הקו, מעביר כדור למרכז, וזה אל העמוד! איזו הזדמנות! איזו החמצה, דין דוד, ועכשיו המתפרצת בצד השני, זה ויניסיוס שנכנס לרחבה, סק יחד איתו, ויניסיוס, אבל סק עם פעולה גדולה. רגע, האם הייתה נגיעת יד? אני ראיתי נגיעת יד. אם הייתה נגיעת יד, צריך להישרק פנדל. שופט האוסטרי, תקבל כאן החלטה דרמטית ומשמעותית לגבי כל המפגש הזה. אני ראיתי נגיעת יד. לא, אין נגיעת יד. שופטי עבר מחליטים שלא לקרוא לשופט לכיוון המסך. בואו נראה, יש כאן בית שכי בעיקר. בית שכי פחות משתי דקות, צריך להיזהר מאנקייה, ויניסיוס ברחבה, אנקייה עביר לו את הכדור, ויניסיוס שם, זה הולך לעמוד, איתמר ניצן לא יודע איפה הוא נמצא, ויש לו המון מזל. כמעט שער עצמי של שון גולדברג, במזל הכדור לא נכנס, באמת במזל. שריף טיראספול, מנצחת את מכבי חיפה, 1-0, אבל זה רק משחק אחד, מבין שניים, בשבוע הבא, צריך, כדאי, אפשר. לעשות מהפך,